חומר בצורה אחרת. הצפיפות של החומר זה בצורה אחרת. אז מה, מה הבעיה ביניהם? אז פה הפער, פה הקושי בתפיסה. של מי? שלי כבן אדם. אבל למה, אבל אני שואל שאלה אחרת שתבינו. למה בן אדם, כשאתה רואה שקורה מנייר זה לא כואב לך, ואתה עושה כל היום דורך על האדמה זה לא כואב לך? אני לא חושב שכואב לך. למה? אתה רגילי. לא יודע. רגילי? לא, למה? בוא נחשוב בהיגיון. מה? למה? כי יפי, זה היה רק אומר לו לבטא את הכאב שלו. הוא לא צועק. הוא לא צועק, אתה רוצה לשמוע שהוא צועק? תביא נייר, זה סתם. הנה, זה צועק. הצעקה. רגע, ואם הפרה, רגע, שנייה. ואם הפרה הייתה אילמת ולא הייתה צועקת, אתה אומר לא כואב לה. מה, בגלל שהוא צועק? מה זה נקרא צועק? לא רק צועק, אתה רואה את האיסורים שלה. איזה איסורים? גם אני הרי רואה את האיסורים שלו. הופ! לך זה לא. גם אני הרי רואה את האיסורים שלו, שורפים אותו. לא רק ברגע השקיטה. בכלל, קטעת לה את המסלול חיים. גם אני קטעת לו את המסלול חיים, גם השולחן היה פעם עץ, קטעת לו את המסלול חיים. אבל בסדר, זה העולם, ואני הרי הוא מדבר, אין לו רגשות. מה זאת אומרת הוא לא מדבר? הוא מדבר, כשחתכו את העץ אני שמעתי אותו צועק, לא שמעת את החיתוכים, את הצעקות. לא ראית כשהוא נפל את זה, רק הוא עשה. בוא נגיד באבולוציה, העלייה הוא פחות קרוב לבן אדם. הפעם יותר קרובה אלינו, אז אני מרגיש... מי החליט שהוא? לא נכון. רגע, איך החלטת? מה זאת אומרת יותר קרוב לבן אדם? לא הבנתי. הוא מתייסר, אבל... רגע, שאלה לפני זה, אתה חושב שיש הבדל בין פרה לבין לעץ? כן. מה ההבדל? בדרגה הרוחנית. רוחנית כבר הגעת? דרגה של לא יודע מה. עזב אותי מרוחנית, אתה ראית את הפעם ראית את הרוחני, איפה הוא רוחני? לא ראיתי, דבר את זה מה אתם מבינים. יש הבדל בין אדם לבין כל דבר, לאבן, ל... מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל? אין סוף הבדלים. מה? בוא נתחיל לספור את הראשון, מה הראשון? אתה לא יכול לדבר עם אבן. אתה יכול. אין הרגשות. רגע, חכה שנייה, אתה שם קופץ, חכה, עם סיני אתה יכול לדבר. עם בן אדם מלב אתה יכול לדבר, עם בן אדם מלב חרש אתה יכול לדבר. גם עם אבן אתה יכול לתקשר. אתה מתקשר, ואם היא עצבנית עליך, היא נופלת לך על הראש. מה זה נקרא לדבר? מה זה לדבר? ליצור אינטראקציה, נכון? להעביר מסרים. אם הקיר הזה יחטוף עליך עצבי, היא יפול לך על הראש, הוא מעביר 15 אוף מפה, נכון? תכלס. מה זה נקרא לדבר? לקבל מסרים, להעביר מסרים. אתה מעביר מסר על אבן, אני לא רוצה שתהיה פה, אם אתה בסדר, זה לא. במקום אחר. אם היא מעס, לא תצליח. אני רוצה להוסיף משהו לגבי העניין. כן. אני שמתי לב, זה יפה מה שקראתי לי, כאילו, להתחיל אני אומר את זה. שיש, שכל מה שקורה בתוכנו, אנחנו מסתכלים עליו בחוץ ויוצרים מסוג של הזדהות מתוך הכאב הפני, מתוך התחושות שלנו. תמתין. תקשיב, תמתין, אנחנו לא שם. תמתין. נכון. תמתין, אבל. תמתין. אנחנו עכשיו רוצים להתמקד בהבנה מה ההבדל. כן, מה ההבדל? לא הבנתי מה ההבדל. מה ההבדל בלך לבין אבן, נגיד. עם אבן אי אפשר לדבר. עכשיו מישהו ש... אם עכשיו היו אומרים לך שמשמידים את כל הסינים, נגיד. היה אכפת לך? אכפת לך להשמיד אותם, נכון? אבל אתה לא יכול לדבר איתם עכשיו, הם בסין. אתה אומר, לא, אבל אני תיאורטית, אתה יכול להתקשר ולדבר איתם, נכון? תדע לך שהמדע בעוד 1,000 שנה, אתה יכול לשבת לבדוק אותי, יצליח לדבר עם האדמה. אז גם עם האבן אתה יכול לדבר, כרגע אתה לא יודע את השפה. זה שאתה לא יודע את השפה של הסיני, זה לא אומר שהוא לא בן אדם, זה לא אומר שאתה אומר, תראה איזה יצור מוזר משמיע צלילים. אתה אומר, לא, אני אלמד את השפה שלו, אז הוא ידבר איתי. עכשיו, גם האדמה, זה שאתה לא יודע את השפה שלה, זה לא אומר שאתה לא יכול לדבר, זה לא אומר שהיא לא מדברת איתך, אולי היא כל הזמן צועקת ואתה לא שומע. אולי? נו. אז איך הגעת למסקנה שהיא לא... זה לא תופס את זה בחושים שלי. אם הייתי תופס בחושים שגם אדמה... בחושים? כן. מה קשור חושים? זה עניין של הבנה. מה קשור חושים? אם האדמה הייתה מדברת באיזשהו... בחושים שלך, אתה תופס שסיני מדבר איתך? איך אתה יודע שהוא מדבר? הוא לא סתם עושה צלילים. הוא לא חייב להבין אותו, להבין מילה במילה. למה? אתה מבין חצי מילה? חצי מילה, אתה כן מבין? לא. תינוק שנולד בגיל 3 ימים, הוא צורח, הוא לא מבין שום מילה. באופן גם הוא לא מבין שום מילה. אז מה זה אומר? שהוא לא בן אדם, הוא אבן. חוץ מזה שאני רוצה להוסיף על משהו. כן. לגבי החושים, הרי זה ברור וידוע שיש תדרים שאנחנו לא יודעים, שיש תדרים של שמיעה שאנחנו לא שומעים, ואף על פי כן הם קיימים, ויש תדרים של ראייה שאנחנו לא רואים, ואף על פי כן הם קיימים. אז אולי אני מדברת איתך, אבל אתה לא רוצה... עכשיו בוא תלמד את ההבדל, אתה ניסית להסביר לו, אולי מדברת איתי בתדר אחר. ואז הוא אומר, נכון, אבל אני מחליט לפי החושים. ואז מה אני עשיתי? עשיתי דבר אחר. שאולי מתאים אותו בכלל. זה מה שאמרתי עכשיו. לא, זה מה שניסיתי להסביר. אתה מנסה להגיד לו, אולי החושים מתאים אותו. אני מראה לו שגם בחושים הוא טועם. כי גם מצד החושים, כשהוא רואה תינוק, הוא אומר, לא, זה כן בן אדם. אוקיי, במסגרת החושים. אני לוקח את הרעיון שלו.
שנייה, רגע, שנייה. שנייה, רגע. אבן אין לב. לא רואים את הלב, לא רואים את הלב. כל בלוגיקה. חכה, שנייה. לא נגדו באדום השם. אני צריך להאכיל אותו, להגיד לו, גם אם נאמר שרק החושים מחליטים, תראה שבחושים עצמו אתה עושה אחרת. בוא נמשיך עכשיו, כן, אז תינוק היא... תינוק, פרה, כל החי הזה, יש להם זאת, לב. זאת אומרת שאם עכשיו ניקח בובת פלסטיק ונשים לב ודומה אותו דבר, את אומרת זה, לא למה, זה בן אדם. ניקח פלסטיק. אם תשים בו לב, לא. מה, לא, מה ההבדל? מה ההבדל בין ילד ששואג לבובת פלסטיק שעושה רעש? החיבור. זאת אומרת שאם נחבר עוד טיפה, זאת אומרת החיבורים, כאילו הרקמת דם. בדיוק. לא, זאת אומרת, אם יש חיבור... של מה זה אומרת חיבור? כאילו אם יש עוד חתיכת בשר, אז זה בן אדם. שקשורה לה, כן, ובעקבות הקשר הזה היא פועלת, והלב פועם וזרימת דם, והוא מדבר גם ובלה בלה בלה, אז הוא כבר במימד שאני יכולה לחוש אותו, ובעצם להרגיש עליו איזשהו רגש. אבל אם הוא פלסטיק או רובוט, והוא לא עשוי מאותו דבר באותם הקשרים, פחות או יותר. זאת אומרת שאם את לוקחת נגיד את הבשר במקרר, ושמה מסדרת בצורה מסודרת, את אומרת זה לא בן אדם. לא, כי זה לא מחובר. כי זה לא מחובר. זאת אומרת שאם אתה תחבר מספיק טוב, אז זה יהיה בן אדם. כן, אז הוא יהיה, אז אני אוכל להרגיש אותו ולהרגיש עליו שאני לא רוצה לאכול אותו נגיד, או כן רוצה, או כל הרגשות. מה שמפריע לי בעצם, המשמעות שאני מייחס לאותו אובייקט. עכשיו שנייה, עכשיו שנייה. לא, לא, בסדר, את אומרת, לא, תראה, זה לא מחובר, זה כן מחובר. בואו נבין, עכשיו. מה זה, מה גורם לאבן להיות שונה מבן אדם? את אומרת בצורה ובחיבורים. כן, בחיבורים. עכשיו, מה זה לב? את אומרת, כי מה יש מבן אדם שאין באבן? מה יש? לב. מה זה לב? חתיכת בשר. נקבע בפועמת. שהיא זזה. שהיא פועמת. הבנתי. הבנתי, שנייה, ואם יש בן אדם שיש לו לב מלאכותי? גם פועמת. זה פלסטיק. מה זה פלסטיק? אין לו לב בכלל, זה מבחוץ, זה מבחוץ. אין לו אמיתי, מבחוץ. פלסטיק, חתיכת פלסטיק, זאת אומרת, זה פלסטיק, זה לא בן אדם? לא, זה כן בן אדם, כי עדיין משאיר אותו באיזשהו מימד של כיף. הלב הזה... אבל זה, רגע, ואם ניקח את הלב הזה... ואם ניקח את הלב הזה ונשים את זה לבובה, זה גם יהיה בן אדם? לא, כי אין שם את החיבור הזה. נחבר אותו דבר, כמו שחיברו את הבובה ללב פלסטיק, נחבר את הבובה ללב פלסטיק, אותו דבר, נעשה חיבור. עכשיו לקחו בן אדם, אין לו לב. למה לא? יזוז. נעשה גם שזוז. מה ההבדל? בתנועה כאילו? אז נעשה תנועה. לא בתנועה, בשלמות של החיבור. כאילו כל ההקשרים עוברים. אז שם יש הקשרים אחרים. גם תקשיבי, אם עכשיו אנחנו ניקח בובה, כל הקשרים עובדים שם, הכל במקומו והכל זה, אפילו יש הקשרים יותר רבים מאשר אצל בן אדם. לדוגמה, נגיד, את יכולה לעשות בובה שאי אפשר נגיד לשרוף אותה באש. בן אדם אתה לא יכול לעשות כזה, בן אדם זה בובה מאוד זולה. אתה שם באש, נשרף. וזה המיוחד בה, זהו, וזה המיוחד. אז זה מיוחד בטוב, אז ניקח בובת נייר, שאם אתה שם אותה באש, נשרפת. מה מיוחד בה? יש בובות היום שהחיבורים שם פרפקט. אתה לא יכול, לא יכול, ממש בחיבורים יותר טובים. מה ההבדל? יש חום גוף גם? לבובה הזו יש חום גוף. עם חום גוף, מה שאת רוצה. חום כאילו ו... כן, כן, כן. אפילו יכולה לדבר איתך, למה שאת רוצה יש. אז מה את אומרת? אז זה בן אדם? אסור לפגוע. זה יותר... אסור לראים להתקלקל, אסור לפרק, כמו אם בוא נקבור. לא, איזה מודע שאלה, אני יודעת מה. זה שמישהו... יש מוח. לא, אנחנו... מי שחיבר אותנו זה משהו שהוא התחבר לו בתוך עצמו. מי חיבר אותנו? זה לא... מי חיבר אותך? נולדתי בתוך הבטן של אמא שלי. גם הרובוט נולד במעבדה. תחיברו וחיברו ויצרו אותו, אתה לא יודע מה הם זה. הוא לא באותם... בצורה אחרת, זה לא אותו תהליך. זה התהליך, הליצור, היצירה הזאת. מה ההבדל? רגע, שם היצור. זה יצירה מסוג אחר, יצירה שהיא גם מימד נוסף. יש אנשים שהמציאו רובוטים שמבחינתו שיהרגו לו את הילד ולא את הרובוט. כי הרובוט יותר חשוב לו, הוא השקיע יותר ביצירה של הרובוט מאשר בילד. אז מה זה אומר? כמו מיניליק, לא עושים כבר. יש שם שונות בין יצירה של בן אדם שהוא רובוט. כן, לא הבנת לפני היצירה. מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? עוד לא הבנתי. מה ההבדל? רגשות. איזה רגשות? של הרובוט, אין רגשות, בדרך כלל יש רגשות. לא, שאתה, אתה יכול לפתח רגשות באופן טבעי זה פה אליך. אבל למשהו דומה, לא. אפשר להגיד משהו לגבי... חכה. כי אתה לא מסוגל לאהוב רובוט. ואם היית אוהב רובוט, אז הוא בן אדם? לא, רובוט לא יכול לאהוב אותו. הוא לא אמר את זה, חכי. לא, אתה...
מהצד שלי. אני שואל למה, זה מה שאני מנסה להבין למה, מה ההבדל? דרך אגב, זה לא נכון, יש מלא אנשים שאוהבים את הדברים שלהם יותר מאשר את המשפחה שלהם. יש מלא אנשים שאוהבים את מה שיש להם יותר מאשר הם אוהבים את עצמם. יש בן אדם שאומרך, מבחינתי, תשרוף אותי ולא את בית המקדש. זאת אומרת שהוא מבחינתו אומר, האבן הזאת יותר קדושה מהחיים שלי. זה גם בעיני הקיצוני וטיפשי. אולי זה טיפשי שאתה לא מפתח רגשות. אבל השאלה הייתה, אתה אמרת שאי אפשר לפתח רגשות לדומם. אם אתה לא מסוגל, אם אתה לא מסוגל לאהוב את היטלר, זה אומר שהוא לא בן אדם? הוא גם בן אדם. זה שאתה לא מסוגל לאהוב אותו, זה לא אומר שהוא בן אדם. יש כאלה שכן אוהבים אותו. נכון. יש כאלה שגם אוהבים את הדומם. אז זה שאתה לא מסוגל לאהוב את הדומם, זה אומר שאתה בן אדם. אז זה לא אומר שהוא לא, זה אומר שזה לא אומר שהוא שונה. עובדה שיש כאלה שכן אוהבים. נכון. יש לי משהו. אני לא נולדתי ככה שונה. אני לא מסוגל לאהוב אלף, אני לא אוהב מישהי. אתה כן מסוגל. יש לי דוגמה לגבי זה. אתה מסוגל שהיית ילד קטן, אם הוא מחאו מישהי או גולה, אתה לוקח גולה. ועכשיו שינו לך במנגנון. לא נכון. זה בדיוק מה שרציתי להגיד לגבי. לא נכון. זה מוזר. לא מוזר. חבילה. תבדוק, חבילה. גוגל. מביאים לך משהו אחר, זה אני יודע, זה דאווין אחר מביאים לך. היית אומר, עזוב, מה אני צריך לדעי? כי לא לך את הצורך, פעם זה מילה אצלך צורך, עכשיו זה מילה אצלך צורך, זה כל הסיפור. אני רוצה להגיד לו שלגבי... אחר כך ננסה להבין מה באמת הסיבה. נגיד לצמחונות, למה בן אדם אכפת לו שהורגים פרה, ולא אכפת לו שהורגים ניימה. הוא לא אכפת לו לזוז ממקום למקום. מה הסיבה? יש שכל בדבר, יש סיבה. טוב, יש סיבה בדבר. אבל יש שאלה, למה מזדהה עם זה ולא זה? כן, כן. כי זה יותר דומה לך, אבל זה טיפשי. אבל שתבין שמצד אמת אין הבדל. כי רגשות, בן אדם, לב, פלסטיק, זה בסוף, זה עשוי מאותו חומר. איך שלא צורף את הגלגל,